הולכים ארצה כנען, אבל יוצאים ויצאו מאור כסדים ללכת ארצה כנען. הקדושה ועברו עד חרן וישבו שם. הם הולכים עם הפנים לכיוון כנען, שלכאורה עדיין לא נצטווה אברהם, לך לך מארצך לארץ אשר אראך, עדיין לא כתוב שום דבר על ארץ כנען. מה פתאום הם שמים את פניהם, והייתי אומר אפילו תרח, וכך תרח, היוזמה של תרח. אז מסביר הרב יהודה אלון אשכנזי, מעשה אבות סימן לבנים, מאור כסדים כידוע, ובעצם שם זרקו את אברהם, יצא, ובעצם לוט, ארן יותר נכון, נשרף. משם מתעורר תרח לקחת את המשפחה וללכת לכיוון ארצה כנען. מה יש לתרח לארצה כנען? אז אנחנו נקרא פרשת השבוע שלנו, והכנעני אז בארץ. אומר רש"י, שהיה הכנעני הולך וכובש את ארץ ישראל, זה לא המקום המקורי שלו, מידי שם. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אתה מזרעו של שם, תחזור ולך אתננה. ולך אתה חוזר למקום שממנו באת. אתם יודעים, הארץ הזאת נקראת ארץ העברים, נכון? אומר יוסף, מארץ העברים גונבתי, כי עברי אנוכי. כשאומר את זה לפרעה, כנראה הם הבינו מה הוא מתכוון. איפה זה ארץ העברים? איפה זה עברי אנוכי? איפה זה עבר? אז עבר זה בארץ ישראל. עבר הוא התולדה השלישית אחרי שם, והעבר ושם קיבלו את המקום הזה שנקרא ארץ ישראל. מי שהשתלט על המקום הזה זה הכנעני. יש גם הכנעני שהוא ישמע, הכנעני מלך ערד, שהוא רק מתחפש לכנעני, הוא נראה ישמעאלי, אבל הוא בעצם עמלקי. שכל העניין שלו זה לא לכבוש את הארץ הפיזית, זה להשמיד בצורה משפילה את קרן ישראל, כמו שראינו בשבת לפני שבועיים. זאת אומרת, אין לו אינטרס טריטוריאלי, זה אפילו עוד יותר עמוק אבל הכנעני של אז הוא בעצם השתלט. אחרי שנזרקים המשפחה הזאת שבאה מעבר, שמיוחסת לעבר, כלומר תרח, אברהם, נזרק לאור כסדים לתוך תאי הגזים, יש התעוררות, אפשר להגיד חילונית, כלומר התעוררות טבעית, לחזור למקום מאיפה שבאנו, לא אלוקית, לא כציווי האל, אלא הוא רוצה לחזור לארץ. אנחנו לא מבינים מאיזה סיבה, כך אומר הרב יהודה אלון אשכנזי, התגלגלה המשפחה הזאת לאור כסדים, ארם נהריים, לא ברור, אבל הם גלו. משהו קטליזטור והמעורר לחזור למקור, הוא היה האור כסדים. זורקים אותנו לתוך האש, פתאום מתעוררים. רק מה קורה בפועל? לא תמיד אנשים שמתכוונים לחזור לארץ ישראל מבינים עד הסוף את קדושתה של ארץ ישראל, ואז יצאו אחרי ארץ כנען ויעברו את חרן, מגיעים לאמריקה, מגיעים לרוסיה, מגיעים לכל מיני מקומות אחרי השואה. לא הבינו לגמרי. גם כאלה שהגיעו לכאן לא הבינו בדיוק לאן הגיעו. ולא כל כך מבינים שמטה עוזרך ישלח אדוני מציון רדי בקרב אויביך, מבינים שמטה העוז של עם ישראל הוא נקודה אחת, לא הכותל המערבי, אלא נקודה אחרת, נמצאת מעבר לכותל המערבי. זו נקודה אחת שמשם הברכה, משם ההתפשטות, משם בעצם העולם נברא, משם כל הזמן הוא נברא מחדש. כשאנחנו מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, מאיפה הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה? מאותה נקודה שהוא ברא אותה מתחילה, מהמקום הזה. ציון מיכאל יופי, אלוהים מופיע, זה משכם עכשיו בתהילים. 10 קמים של יופי ירדו לעולם, 9 נטלה ירושלים. אנחנו עדיין לא, בחיצוניות עדיין לא מסעים, שכל העולם כולו זה רק אחד מבין 10 קמים שירדו לעולם, זה מה שהתפזר בכל מקום. בניאגרה פולס, באיפה שאתם רוצים, זה אחד, וכאן יש 9 קמים. כל זה, כי יש נקודה אחת שממנו מושתת העולם, משם התפילות, משם הברכות יורדות. אומר הזוהר, אברהם, הרגיש לפני, כי היה לו כוח משאר בני אדם, ניתן לו לזהות ארצות ואדמות ולדעת מה הכוחות הממונים על האדמות האלה, מה יוצא משם, איזה בני אדם חיים בכל מקום. הוא היה הולך ושוטט בעולם, כך אומר הזוהר, תחילת פרשת לך לך, ותוך כדי השיטוט, לא ברור אם זה שיטוט פיזי או רוחני, הוא מגיע לגו נקודתה דאמצעיתה דהרעה, מגיע לתוך אמצעיתו של האדם, של כדור הארץ, והיה תוהה ובוהה ימים רבים, והוא הבין שכאן, הממונה כאן, הוא לא מצד החסד, לא מצד הדין, לא מצד העוד, לא מצד הנצח, הוא שורש לכל הממונים כולם, הוא לא נתפס. הוא לא יכול לעמוד, כתוב שם, ולא ניסה לעמוד על המקום הזה, על נקודת אמצע הארץ, ולא עמד עליה. ואז הוא אומר לאבא, בוא נחזור לחרן, אנחנו לא עומדים על זה, זה גדול עלינו.
ואז הקדוש ברוך הוא ראה כמה שהוא התעורר מלמטה לרצות להגיע לנקודה הזאת, והוא אומר לו, אף על פי שאתה קיבלת את הכוח שאף אחד לא קיבל, לא רק לזהות דרך השמיים, את גורמי השמיים ואת האסטרולוגיה, כלומר את כוחות הזמנים ותמורותיהם, אלא האדמות, מה הן מולידות, את הנקודה הזאת לא תוכל לעמוד עליה אתה בלבדך, אלא לך לך מארצך, אל הארץ אשר אראך, אני אפתח לך את העיניים, יחד איתי תוכל לחזור לאותה נקודה. ואז, נקרא פרשת השבוע שלנו בתחילתה, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען. לא ויצאו ארצה כנען ויבואו עד חרן וישבו שם, לא נעצרים באיזושהי נקודה בדרך, אלא כשהקדוש ברוך הוא מגלה, אז אנחנו מגיעים לנקודה ומזהים אותה מדויק, לא אפרוקסימטיבי, לא השערתי. כשהקדוש ברוך הוא הבהיר לנו את מפלצתיותו של האויב ברמה, והוא יהיה פרא אדם ולא אדם, דבר שלא כל כך ידענו, והדין של הפרא זאת להיות אפר. וזה הרפו וזה הפאר של ישראל. זאת גם בגויים תוכחות בעלומים לסום חסד, הדר הוא לכל חסידיו. ההדר, המקום הזה כשאנחנו עושים ממנו בעצם, אנחנו את נקמת ישראל, אנחנו צריכים לדעת שהוא משתווה ממש לבניין בית המקדש. בכל שבטך פעלת השם, מקדש השם. הגמרא אומרת שמקדש ניתן בין שתי אותיות, בין שני שמותיו של הקדוש ברוך הוא, והדעת ניתנה בין שני אותיות, בין שני שמותיו של הקדוש ברוך הוא, אל דעות השם. והגמרא אומרת שמי שיש בו דעת, כאילו נבנה בית המקדש בימיו. מיד הגמרא שואלת, מה טיף רב אחא ככי נאה? שואל, מעתה גדולה נקמה? שניתנה בין שתי אותיות? אם אתה אומר שלפי זה שניתנה דעת ומקדש בין שני שמותיו של הקדוש ברוך הוא זה דבר שהוא גדול, אז מה אתה רוצה להגיד? שגם הנקמה גדולה? התשובה של הגמרא, הנה, מיה במילתא גדולה היא. כן, כשהיא בזמנה או כשהיא נדרשת או נצרכת, היא גדולה והיא משתווה לדברים הגבוהים, כמו בית מקדש, כמו דעת. כי לנקום את נקמת השם זה בעצם חילול השם הכי גדול שנעשה, אני חושב, החללים שנעשו, בצורה שנעשו. פשוט זה, למה יאמרו הגויים איה אלוהיהם, יוולדה בגויים לעינינו, כי נקמה דם עדיך השפוך. מתי עוזך ישלח השם מציון, אנחנו מבקשים, רדה בקרב אוהביך, צריך לרדות, ולשם דם הדעת, אז הם צצו, לפעמים כשלא צצים, אז יציצו כל פה עלי אבן. הם לא צצים, לא נותנים להם הרבה זמן לגלות את כל הרוע, אז אנחנו לא מספיק מבינים עד כמה. כשאנחנו עוצרים את הפצצה באוויר, אנחנו לא יודעים מה יכל לגרום. זה שאנחנו לא רואים כלום אחרי זה, אז נראה לנו שהם לא כל כך התכוונו לעשות כל כך רע, כאילו קרה. פתאום, כשנתנו להם טיפות, שחררו פתאום, זה נתן לנו לראות מה יש בפנים. וההתעוררות הזאת מביאה הורדת קליפות. אני אתמול קברתי שני אנשים מאוד קרובים לי מקיבוץ בארי, שהיו 3 ימים לפני זה בבית שלי, 4 אנשים נשרפו ונהרגו. אחד נמצא, ירוי זה החבר שלי, ש3 ימים הייתי לפני, 4 ימים, יותר נכון, ביום שלישי, בסוכה, ושני התאומים, בני 12:30, אמרו, אנחנו רוצים לראות את הכותל המערבי פעם ראשונה בחיים. בשמחה. קמתי מהסוכה, קמתי את הכותל, שמו פתקים, 4 ימים אחרי זה, ליאל וינאי, שאני אומר עליהם קדיש, ליאל עדיין לא זיהינו אותה ב-DNA, ואת ינאי, לפני 3 ימים זה כבר היה ברור. וקבענו את אביה חצרון, שזה חבר ממש 27 שנה, אנחנו כל הזמן ביחד, שנים, ולראות את כל הקיבוץ הזה, אלה שיכלו ואלה שנשארו, שבאו להיות שותפים ללוויה, זה נראה אבל לאומי, כל כך הרבה אנשים ששרפו, גם שבויים מתוכם, גם דברים נרצחים מסביבם. היה אדם שסיפר לי שהוא יצא אחרי 14 שעות מהממ"ד שלו, ארווין פארקר, ואשתו רחלי, הם אלה שבעצם הקימו, אני חנכתי יחד איתם לפני 19 שנה את בית הכנסת בבארי, והם היו שם 8 אנשים, גם שכנים נכנסו אליהם, היו 14 שעות, צרפו להם את כל הבית, הם לא יכלו לגעת בדירה, והייתה חסינת אש, אבל לא יכלו לגעת כי הכל הרתח שם, חשבו שהם הולכים פשוט להצלות שם. שבת, לא, הוא היה חם מאוד, וזהו, אחרי 14 שעות הם פותחים את הדלת, יוצאים, והוא יוצא לחצר, והוא אומר, אי אפשר להאמין, יום אחרי שמיני עצרת, לא הספקתי לפרק את הסוכה. הסוכה מעץ, עם ענפי דקל, על כל הסוכה. שני כיסאות לבנים. כל הבית נשרף במה שהכי דליק, לא נשרף. מה נשאר לי מהבית הזה? סוכה. הרעיות זה הנצחיות שלנו. כך הוא אומר לי. ואז הוא רץ לראות את בית הכנסת. מה עוללו, מה עשו שם. הוא נכנס,
נקי. שום דבר. היום יושבים חיילים ולומדים שם 24 שעות. הייתי שם ביום שישי, בקיבוץ בארי פיזי. קראתי את הקיבוצניקים שם, ואתמול היינו יחד איתם ברביבים, זה מקום ליד מצפה רמון, כדי לגבור אותם. זה פשוט, הם שם מרגישים שבתוך החושך הזה, הקדוש ברוך הוא היה שם. היה שם מישהו מקיבוץ משמר הנגב, שיצא אחרי שהוא מוציא גופות מכפר עזה, ואדם חזק שהיה בירי מהמקומות הראשונים השנה, ואדם מאוד חזק, הוא מוציא ופתאום נשבר, הוא מתחיל לשבת ומתחיל לבכות. אז מישהו מחזיק אותו מאחור, הוא אומר לו, אחי, חייבים להיות חזקים, אין לו ברירה. הוא אומר, אני לא בוכה על מה שאתה חושב שאני בוכה. הוא אומר, מה אתה חושב שאני חושב שאתה בוכה? מה אתה בוכה? אני חושב שיש אלוקים. איך הוא אומר? קיבוץ משמר הנגב זה לא... אני מרגיש, אני חושב שיש אלוקים. על זה אני בוכה, אני מתרגש. אני חושב שכבר... זה לא בני אדם, זה משהו אחר. אז מאיפה הקדוש ברוך הוא מרחוק השם נראה לי? לפעמים מתוך החושך אנחנו היינו אומרים, איפה האלוקים היה בשעה? איפה היה? הפוך. זה רק הוא יכול לעשות, זה תוכנית אלוקית, בני אדם לא ראו. מה, החכמים ביותר יצאו, אנשי הסייבר לא צפו, וגם התגובה. אני ניחמתי תלמיד שלי, שקוראים לו אחיה אליהו, הבן של הרב יוסף אליהו. הבן שלו נהרג, היה ממש על הגדר. ערב שבת, מתקשר אליו אביו, הוא אומר, תגיד, מה אתה עושה כשהם באים על הגדר, הערבים? הוא אומר, אנחנו מגרשים אותם. הוא אומר, אין הוראה לראות? הוא אומר, לא, אין הוראה כזאת. זה היה ערב שבת. מה היה בשבת? אתם יודעים. זאת אומרת, לדמיין שאתה פתאום קוצר אנשים, כמו שצריך לעשות. אתה לא יכול לעלות על זה על דעתך. זה לא בפקודה. ואנחנו יודעים, אתה יורה על מישהו שכבר היה פעם מחבל, לאור עזריה, ועושים לך משפט פומבי, וזה מאוד נורא, איך הרגת בן אדם שלכאורה עדיין היה 100% לא מת. למרות שהוא רגע לפני זה הרג אותך. אז מאז, כל חייל חושש כמה פעמים לירות. אחת כמה וכמה, לירות בצורה גורפת כמו שהיה צריך. אף אחד לא יכול לעשות את זה. זה כאן. שינוי תודעתי. כשחצאתי שם, עם ים המלח, אמרו לי, ממש אנשים שם, אנשים שאמרו לי, רצחו את שני האחים שלי, זה היה בן 25. עם הגיסות. אחיינים, כולם נרצחו. נשארו לי שני אחיינים, בין 9 ו-12, שעשו עצמה כמתים. הם נשכבו עם המתים. איפה לומדים את זה בבית ספר? ביום אחד ללמוד דבר כזה, ולא הרגו אותם. אז הוא אומר, עכשיו אני צריך לגדל את שני, מה שנשאר לי. ואז הוא מסתכל ואומר לי, הם מפלצות. אין להם שום זכות קיום. כלום. לא להשאיר שם שום דבר. בעזה. אז הוא מוסיף ואומר, אל תחשוב שרק הם. יש עוד גם כאלה שנמצאים כאן בתוכנו, שכשזה יוצא ברגע אחד, אתה כבר זה מאוחר מדי. עד אז, אתה לא יודע כמה הפרא, זה הפריות הזאת. פרא אדם קיים, הוא יהיה פרא אדם ולא אדם. הוא דומה מאוד, אוזניים, עיניים, אל תתבלבל. אומר הזוהר, הוא עצם, הנושא הוא פרא, התואר הוא אדם. אבל אל תתבלבל. ואני יודע, הם סיפרו לי שהם פשוט היו שם, בגדה שהיו שם. הם מאוד מאוד היו ביחסים מאוד טובים, נתנו הרבה ביטחון. בבני אדם, זה אנשים מאוד תמימים. כמו חברון. כמו חברון. גם השכנים. כן, חברים, ולא מבינים שאסור לפתוח בבן אדם שאין לו את השואה. לא בהם ולא בעצמנו. בן אדם שאין לו את השואה. מבדיחות צלות, אנשים התעוררו לביטחון בשם מאוד מאוד מאוד. דרך עיבוד הביטחון באדם. בגלל המפלצתיות, ומישהו אמר, אנחנו מחכים לגודל הניסים שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות. כי אנחנו יודעים, בחושך להשאיר, אלא קיים ימים מתוך, תיישב בחושך השם אור לי. אם אני ישבתי בחושך, כביכול הקדוש ברוך הוא לא היה אור לי. אז גודל החושך, כך הולך להיות גודל האור. אנחנו נמצאים בחודש השמיני, שבתחילתו היה מבול העולם, ולפי המדרש, גם הולך להיות בניינו של עולם. בית המקדש השישי עתיד לחנך בחודש הזה. התחיל בשמיני עצרת, שהסתיים. השנה השמינית, שאנחנו יודעים, אין בן דוד בא אליה במוצאי שמיני, באמצעי שביעית. השנה השמינית הסתיימה בשמיני עצרת. כל התיקון של כל השנה הקודמת מסתיים בשמיני עצרת. ואפילו לפני מוסף, ככה לפי המקובלים. כי מוסף מתחיל הגזרות של השנה הבאה. שיב הרוח מבקשים ממוסף. וזה התחיל לפני. וזה, מי יודע אם זה לא מלחמות בן דוד, שאנחנו מחכים להם, שמהם תצלח הישועה לעם ישראל באופן המוחלט. שמשם בעצם אנחנו לא יודעים משהו גורם, אנחנו מרימים עיניים לקדוש ברוך הוא, אבל מרגישים
באווירה משהו שהוא מעבר לנו, משהו שהוא גדול עלינו, ומי יודע, הציפייה, מה שנדרש מאיתנו זה להוסיף ציפייה על המציאות, כי בציפייה, אומר הרב חל"פ, אנחנו מושכים את הגאולה. ובעזרת השם, הציפייה היא למלכות בית דוד, להתגלות משיח צדקנו, לתחיית מתנו. אז יש לי האחיין שנהרג לפני שבוע, שאני חיתנתי לפני 2 והלכתי לזהות אותו בשור. צדיק, קדוש וטהור. אדם שאתה לא יכול להתבלבל, אתה מרגיש את יד השם מצד שהוא בחר קדוש. הלכתי לחזק איזה יישוב, שלומית, שהלכו לעבוד ולעזור כצוות כוננות ליישוב לידם פריגן. פריגן זה יישוב, אנשים מבוגרים. מצאו בכל היישוב אחרי זה רק אקדח אחד, בכל היישוב. אבל הם הרגישו שיש משהו, קראו, אז צוות הכוננות קפץ, 4 מהם נהרגו. אבל הצילו את היישוב, את פריגן, ניצלו. ואז כשבאתי, אמרו לי, מאוד חזק אותם, הלכתי לכפר עציון, לנגן להם, קצת לדבר. אני מגיע, אני מתחזק, כולם מחייכים. מה אתם מחייכים? אני חושב, לקחו את 4 הכי טובים, כל אחד בלי קשר. כל אחד זה אדם קדוש. לפני, אתה מזהה, אתה מחפש את החמישית, אתה לא מוצא אותו, אתה רואה שמישהו דייק מלמעלה. אני אומר את זה על האחיין שלי, איתי, שלמה, היה אדם קדוש. רק שלום מסביבו, צניעות, חוכמה, מסירות נפש. הוא הסתער, הוא נהרג מתוך למסור את הנפש, ממש. לצאת ולהסתער על החגים, בידיעה שהוא מחרף נפשו למות. כי הסיכוי לחיות שם, נצאו הרבה תרמילים. נהרגו שם 5 מחבלים, אבל החבר'ה שהיו מאחריו אמרו לאימהות, אנחנו חיים בזכות האנשים, הוא המגן האנושי. זאת אומרת, דניאל קסטיאל ואיתי מורנו, שניהם קפצו מהרכב, פרקו בידיעה שאתה עכשיו במערב, שעושים לך מכת אש, הסיכוי לחיות שם הוא 0. זה סוף נשם. ואני אומר, המציאות של למסור את הנפש זה מה שאנחנו נדרשים, באמת כולנו. אומר רב נחמן בגמרא במסכת סנהדרין על הפסוק, אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה וחמאה שפוכה אמלוך עליכם. פסוקים מאוד קשים שמופיעים פעמיים, הפסוק הזה פעמיים חוזר על עצמו ביחזקאל, את הצירוף הזה. ועולה רוחכם והיה לא תהיה אשר אתם אומרים נהיה חגויים כמשפחות הארצות לשרת עץ ויבן חי אני נאום השם אם לא ביד חזקה ובזרוע נטויה חמאה שפוכה אמלוך עליכם. אומר רב נחמן, כל עיריתך ליכתא רחמנא עלן בלפרוקינן. כל הכעס הזה שאתה אומר שאתה תכעס עלינו, תביא עלינו ובסוף תמלוך עלינו. אם אתה אומר שתכף תמלוך עלינו, אנחנו לא, אם זה מה שיביא את המלוכה שלך, אנחנו לא חוששים למסור את נפשנו בשביל זה. כך אומר רב נחמן. אז אם אתה אומר שזה יביא את זה, העיקר שתמלוך. אם מה לפני זה לא כל כך חשוב. העיקר שתמלוך. אתה אומר, תמלוך עליכם? תמלוך עלינו. כל העיריתך ליכתא חלן רחמנא בלפרוקינן. כל העיריתך שאתה אומר, תביא עלינו ולפרוקינן ותציל אותנו ותצילנו ותמלוך עלינו. אז אנחנו לא מאוימים. לא מאוימים ולא מפחדים חס וחלילה מהאויב. בכלל לא. כלום. כל אלה קדושים. כל אלה שנהרגו כאן בצורות מה שרצו כולם, קדושים. קדושים. אין כל בריאה ובריאה יכולה לעמוד במחיצתם. שנראה על אותו יהודי. הוא מגלה את ה-DNA הפנימי והתגלה כאן. פתאום כולם גולטים. אמרתי לך, אתמול הייתי בלוויה, 2 לוויות, קראנו בן, נכד וממש בו זמנית, הייתי צריך לעשות ממש אלו על הרחמים לשניים ביחד. אף פעם לא עשיתי דבר כזה. 2 ארונות, כי זה חלקים ודברים שאי אפשר לתאר מה שנשאר ממה שהיה שם. ברביבים, והורידו אלינו. אתה רואה, כולם מרגישים שזה משהו מלמעלה. זה מיד, גם אנשים שלא הייתי מצפה מהם, רואים, כאן עדן תהיה מנוחתם, אנשים מאוד רחוקים, לא יאמן. ההתעוררות, להאמין, לרצות פתאום את הבגד הקדוש הזה, שהוא אפילו יותר בטוח, אפילו מכל דבר. אתה יודע שהכדור הוא מהקדוש ברוך הוא. האחי דאג לכל הצוות שם. אחי משה דאג לכל הצוות, מצא תרומה, כולם מהווסטים קרמיים. אבל זה לא הציל את הבן שם. כי זה הקדוש ברוך הוא. אבל 5 אנשים באו ואמרו, כן, זה נתקע כאן. תקעו עלינו, זה הציל לנו. לנו זה באמת עזר. אנחנו עושים השתדלות. סוס מוכן ליום מלחמה, ולשם תשועה, ובהמשך, שימו לב כמה זה מדויק, זה משלי. בתהילים, שימו לב, למי התשועה? להשם, לא לסוס. שקר הסוס לתשועה. אל תתבלבל. מהסוס לא תבוא תשועה.
סוס מוכן ליום מלחמה. תכין את הסוס, תכין את הסייבר, תכין את כל הכלים, אבל תדע לך, השם התשובה. פרנסה היא לא מהבן אדם הזה, מהקדוש ברוך הוא. אני צריך לעשות מה שאני צריך לעשות. תכין את הסוס, אל תתבלבל, זה דיאלקטי, זה מאוד מורכב. תכין את כל הכלים, אבל אל תאמין בהם. דוד לא בא ואומר, אתה בא אליי בחבל בחנית וחידון, ואנוכי בא אליך באבן קטנה. לא, אנוכי בא אליך בשם השם צבאות אלוהים האחרונות ישראל אשר חירבת. היום הזה יסגלך וידיך, וכיתיך וסירותי ראשך מעליך. היום אני מוריד לך את הראש. הוא לוקח את זה. אבל הוא לא פותח באבן. הוא פותח בקדוש ברוך הוא. שנזכה על השם, הביטחון בהשם, מתוך שאיבדנו את הביטחון בעצמנו, ביכולות שלנו, ואנחנו צריכים להמשיך לפעול, אבל תמיד לזכור שהברכה היא באה מציון וכאלה יופי אלוהים מופיע, ומטה יוזר ישלח השם מציון, רדה בקרב אויבך, מכאן בעצם מטה העוז של עם ישראל והכוח שאנחנו מקבלים כדי למגר את האויבים, ולמקום הזה, מתוך החלום, שאנחנו נחזור לכאן, ניתנו את הכוחות בעצם לזכות, להילחם באויב, שבשביל זה באנו. הצילום מן הגויים, בשביל מה הצילום מן הגויים? כבזנו מן הגויים, הצילום מן הגויים למה? להודות את שמך, להשתבח בתהילתך. עמזו יצרתי לי, תהילתי יספר, ובאנו כדי לשבח את הקדוש ברוך הוא, להתעלל בתהילותיו, זה המקום. זה בשביל זה אנחנו חושבים לצילום מן הגויים. למען שמך תחייני. זה לא למען שמך? מה משמעות חיים? מה משמעות החיים שלנו? אז אנחנו כאן, נבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו הרבה חיים, כדי שנוכל להודות עצמו. ולהכתיר אותו בקרוב, אמן. אחיך גם נלחם שם בדרום? לא, אני לא הגעתי... כן, לא דיברתי על האחיין. האחיין שלי נהרג. יאללה חבר'ה, בוא נמשיך.